טוב, רגע לפני סיום, וכמו שאנחנו עושים בכל יום של משפט נתניהו, אנחנו רוצים לקבל דיווח על עוללות היום הזה עם איילת כהנא, הכתבת המשפטית של מקור ראשון. שלום. שלום גדי, ערב טוב. ערב טוב, החקירה הנגדית נמשכה. נכון, היום למעשה היה היום השישי בחקירה הנגדית שמבוצעת כרגע על ידי הסנגורים של בני הזוג אלוביץ'. היום התחילה לחקור אותו עורכת הדין מיכל רוזן עוזר שמייצגת את איריס אלוביץ', ואני חייבת להגיד שהיו כמה כותרות מעניינות היום. רק אולי שווה להסביר לצופים שלנו, כל המטרה בחקירה הנגדית היא למעשה לערער ולשבור את התזה שניסה העד או התביעה להציג בחקירה הראשית, וזה באמת מה שההגנה מנסה לעשות בימים האחרונים, כשאת יודע, התזה המרכזית של אילן ישועה ושל התביעה, שכל מה שהוא עשה זה היה כל חלק מהקונטקסט, מילה שחוזרת ונשמעת בבית המשפט, הכל חלק מהקונטקסט של היחסים בין שאול אלוביץ' לבין ראש הממשלה ורעייתו, כלומר כל מסכת הלחצים הזאת היא זו שמובילה ומפעילה את אילן ישועה בתור מנכ״ל להתערב בתכנים, ובדיוק את הדבר הזה ניסתה היום ההגנה לערער, כשגם היא ביקשה להציג איזה שהם התערבויות של אילן ישועה כמנכ״ל בתוכן, לאו דווקא בדברים שקשורים לראש הממשלה נתניהו, אלא לפוליטיקאים אחרים, כמו פוליטיקאים שהיו די מרכזיים בתקופה ההיא של הבחירות של 2015, אם אנחנו מדברים על בוז'י הרצוג, אם אנחנו מדברים על ציפי לבני, ליברמן הוזכר היום בבית המשפט, אופיר אקוניס, ובאמת היענות מבחינת תוכן של אילן ישועה לגבי אותם פוליטיקאים. גם שמענו אמירה מאוד מאוד משמעותית, אפשר להגיד, מפי אילן ישועה, שאומר לשאול אלוביץ' נוני מוזס היה הרבה יותר משמעותי וחשוב מאשר ראש הממשלה נתניהו. אני קיבלתי הנחיה מפורשת לא לגעת בנוני כבר ב-2010, בגלל מה שהוא הציג כאיזשהו פחד של שאול אלוביץ' מפני נוני מוזס, מפני הקשרים שלו בעולם העסקי הזה של התקשורת. טוב, זה, אז אני מבין מהדברים שלך וגם ממה שקראתי, שישועה נתן להבין שאלוביץ' השתמש בכלי הזה של וואלה, כדי למזער נזקים ואולי אפילו להשיג הישגים כלכליים בכל החזיתות, אבל יש הבדל גדול כמובן, אני מניח שהיום זה לא עלה, אבל זה חלק מהמסכת של הקטגורים, שכאן במקרה של נתניהו זה היה פה על כף המאזניים סכומים של מיליארדים, בעוד שהיתר זה היה באופן כללי להרחיק צרות ולקרב ידידים. תשמע, את הקשר הזה שאתה מספר עליו, עדיין לא ראינו לו אינדיקציה בבית המשפט, חוץ מאיזה שהם אמירות שמיעה של אילן ישועה. היחידים, שכבר חזרנו על זה גם באולפן אצלכם, היחידים שיכולים באמת לעשות את הקשר בין ההטבות הכלכליות לבזק ולשאול אלוביץ' בפרט, על מול איזושהי הטיית סיקור חיובית באתר וואלה לראש הממשלה, היחידים שיכולים לעשות את זה זה עדי המדינה, שלמה פילבר, שהיה מנכ״ל משרד התקשורת, וניר חפץ, שהיה הדובר של משפחת נתניהו. הם היחידים שיכולים לעשות את הקשר הזה, שאנחנו עדיין לא רואים לו אינדיקציה. התביעה התחילה איתו באיזושהי צורה עם אילן ישועה, אבל עדיין זה איזושהי עדות שהיא מפי שמועה. כלומר, אילן ישועה יושב שם בחקירה הראשית שלו ואומר, אני הבנתי משאול אלוביץ', הוא אמר לי הגדול, הוא הבוס מירושלים, או כל מיני כינויים כאלה שהושמעו גם בהקלטות, כן. וגם הוצגו בתכתובות. אז שוב, את הקשר הזה אילן ישועה עושה כרגע, מה שנקרא במרכאות, מעצמו. אבל את העדויות החד משמעיות לכך, התביעה תנסה להציג. איך את מתרשמת מהחקירה הנגדית עד עכשיו? הם מצליחים בסנגורים של אלוביץ' מצליחים באיזושהי צורה לקעקע, או שהם... בינתיים הם עוד לא הביאו איזה טריז שפירק את העדות שלו. בהחלט, אני חייבת לציין שההגנה נראה שעושה, כן, איזושהי עבודה, משיבה מלחמה יפה, בוא נגיד את זה ככה, לתביעה. בעוד הם אומרים שבעוד שהתביעה מציגה איזשהו סיפור לבית המשפט ולכל העיתונאים שנמצאים שם, שמדבר על איזושהי נקודה על ציר הזמן כאן, ומחבר אותה עם נקודה על ציר הזמן פה, ובסופו של דבר משליך אותה ונותן איזושהי תוצאה שהיא איקס, באה הגנה ואומרת, נכון, אתם מדברים על שתי נקודות בציר הזמן,
אבל אתם לא מראים את ההקשר של הדברים שנעשו באמצע. אם אנחנו מדברים על עסקת יד שתיים, ואם אנחנו מדברים באמת על התערבויות כמו שהוצגו היום בבית המשפט של אילן ישועה בתוכן, לאו דווקא בהקשר של ראש הממשלה ורעייתו, ואם אנחנו מדברים על איזה שהם אמירות של מי שהיה אז עורך וואלה, ינון מגל, על כך שהוא ניסה כל כך הרבה פעמים במשך שנה וחצי להתפטר, אילן ישועה בחקירה הראשית הציג את זה בתור רצון של מגל להתפטר בגלל הלחצים שהופעלו בעקבות המסכת הזאת של הלחצים מכיוון בלפור, מכיוון בית ראש הממשלה. והנה אנחנו שמענו היום בבית המשפט כמה עדויות על איזה שהם פיצוצים שקרו בין אילן ישועה לבין ינון מגל, בכלל על רקע של דברים אחרים שלא קשורים ללחצים שהופעלו על ראש הממשלה, כך שלשאלתך התשובה היא חיובית, ההגנה עושה בינתיים איזושהי עבודה מאוד טובה בלהשיב מלחמה לתביעה ולתזה של אילן ישועה בקשר להשמיע בבית המשפט. איילת כהנא, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. תודה, תודה לכם, המשך ערב טוב. ערב טוב.